שלום, שנה טובה לתושבי נס ציונה היקרים, ידידיי, שכניי, חבריי. פעם ב5 שנים אני פונה אליכם ישירות על מנת לקבל את אמונכם שאוכל לנהל את העיר ולהביא אותה להישגים עוד יותר משמעותיים ממה שהיו ב15 שנים שעברו. אני פונה אליכם כי אתם קובעים את עתיד העיר הזאת ל5 השנים הבאות. ידוע לכם שלפני מספר חודשים ביצענו משאל עיר שבו קבעתם מה סדר העדיפויות ומה תהיה תוכנית החומש ל5 השנים הבאות. על מנת לממש את התוכנית הזאת, על מנת להגיע להישגים שהגענו להם וקיבלנו את כל הפרסים המשמעותיים שיש במדינה לרשויות מקומיות, דבר אחד אני מבקש מכם, לתת לי תמיכה לרשימה. הרשימה שלי נס ציונה נטו קמה לפני 10 שנים על מנת לנהל עיר ללא פוליטיקה, ללא סחטנות, ללא מפלגות. חבריי ברשימה כולם חברי מפלגות שונות, ואני אף פעם לא שאלתי לאיזה מפלגה הם שייכים, כי המטרה היא ניהול העיר ולא לפוליטיקה. נס ציונה נטו קמה על מנת שאתם תקבעו את עתיד העיר הזאת, ולא פוליטיקאים ולא פקידים ולא סחטנים. נס ציונה נטו אותיות טל. משרד הפנים קבע את האותיות ת' ל' כאותיות שיהיו בתוך המעטפה בראשותי. ביום הבחירות אתם אמורים לשים 2 פתקאות, פתק אחד לראשות העיר צהוב יוסף שבו, פתק שני טל בראשות יוסי שבו. את 2 הפתקאות האלה, אם תשלשלו לתוך התיבה, נוכל לקבל חברי מועצה בכמות שנוכל לנהל את העיר הזאת ללא סחטנות, ללא פוליטיקה. רק אתם תקבעו איך העיר הזאת תנוהל. אם תבחרו ברשימה הנכונה, רק אתם תזכו ולא פוליטיקאים. מי שיזכה ברשימה, הוא ינהל את העיר. אני פונה אליכם לבוא לבחור בהמוניכם. יום שלישי, 11 לנובמבר, יום קובע לעתידה של העיר. צריך לזכור שאנחנו בפני תקופה מאוד קשה כלכלית. ואם לא נדע לנהל את העיר הזאת בצורה חכמה כמו שניהלנו ב15 שנים האחרונות, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו מדרדרים לרמת שירות של עיירות פיתוח או למקומות לא מקומותינו. שיהיה לנו שנה טובה והצבעה מוצלחת.